שלום לאיילה שתיל. שלום, שלום. מסע יציאה לאור, ובתוך המפגש שלנו, הזכרת כמו תמיד כרמז מטרים רגע לפני שהוא מתחיל את הילד או הילדה שבך. נכון. הזיכרון הכי הכי מוקדם שלך בתור ילדה? קשה לי להגיד, אבל אני לא אגיד מה אני זוכרת, אני אגיד מה בא לי להגיד, שאני ילדה שמרוממת נפש. דוגמה למקום שרוממת נפש? ההורים, האחים שלי. אני ידעתי מיד שהבית נהיה מאוד שמח בזכותי. כי מה ידעת לעשות? היה בי שמחה, צחוק, עליזות, נוכחות. הייתי אטרקציה, סחפתי, הייתי חמודה. מאוד. תני לי דוגמה לאטרקציה שידעת ליצור סביבך. קודם כל, עצם הנוכחות, הייתי קצת הגלגלה כזאת וזה, צחקנית. אהבתי לצחוק מאוד. וחמה, מלאת אהבה לאנשים. מאוד מאושרת מהם. גם אני הייתי מאוד מאושרת מהמשפחה, ואני ידעתי שאני ילדה בת מזל. מיד ידעתי את זה. שיש לי מזל. כאילו, איך ידעתי שיש לי מזל? כאילו, לא ראיתי אפשרויות אחרות. אבל ידעתי שיש לי מזל. כי המזל הוא... להרגיש נאהבת ולהרגיש שמה שאני רואה מעורר בי אהבה. זה המזל. הביטוי הכי עמוק שאת זוכרת מהילדות לאהבה שאהבו אותך? בשבילי זה קודם כל אימא. קודם כל אימא. כל המשפחה גם אבא, אבל זה קודם כל אימא. שמה היא עשתה בנוכחות שלה? היא זיהתה. היא הבחינה. היה לה את הדקות לראות מה יש לה. וגם לראות בזה מוקד של הוקרה, של הוקרת תודה. אמא הכירה תודה על זה שנולדתי לה. היא הרגישה שזה זכות בשבילה, שאני נולדתי. הרגשת את זה באיזה רגע של חיבוק, במבט. באווירה הכללית שהייתה בינינו, בחיבור הכללי, במיקום שמיד נוצר לי בתוך המשפחה. במיידי, בזיכרון הראשון, אני מאוד מושכת התלהבות. מאוד. ואהבת את עצמך כילדה? מאוד. בעיקר כפעוטה, כי ילדה זה כבר ירד. אני חושבת שמגיל 9 הייתי במשבר, הייתי כבר עצובה. בגיל 9 כבר לא אהבתי, לא משכתי, לא הייתי חמודה, לא הייתי מתוקה, והייתה חסרה לי שן. למה הייתה חסרה לך שן? לא, נתחילו ליפול לשיניים. מן הטבע, טבעו של עולם. ואז חוויתי פעם שנת המשבר הזה שאיבדתי את הסגולה הזאת. אני לא מצליחה לנשוך תשומת לב והתלהבות אליי בגיל 9. מה קרה בגיל 9 שפתאום הרגשת את זה? אני חושבת שהרגשתי את זה בגיל 9 קודם כל בגלל עצם הבגרות. שאתה הפסקת להיות חמוד מטבע הדברים, אתה לא פעוט. אני לא הרגשתי ילדה יפה, היה לי טלטלים, שיער קצר. לא היה לי את השיער הארוך עם עצמות של הבנות. ולא הייתי דקיקה, לא הייתי ענוגה. מאוד הייתי איים עליי, הלוק שלי, הנראות שלי. אימה עליי לגבי השאיפה שלי להגשים את המגדריות שלי. אז זה היה קונפליקט בין הנוכחות הקצת מסיבית שלי, לבין... הייתי גם גבוהה. אז, בשלב הזה, הייתי יותר גבוהה כמעט מכולם. היום אני כאילו אישה קטנה, אבל אז אולי מסיבית קצת, אבל לא גבוהה, אבל אז הייתי גם... והרגשתי, אין לי קונטקסט, לא של הילדים, לא של הבית. בבית אני כבר לא מלהיבה יותר. עדיין בית נהדר ומלא אהבה, בעיקר אימא, וגם בית שמח. אבל בין הבנות, אני לא הייתי הילדה הנוגה, מקובלת, לא... קיבלתי הרבה מכות. ממי? מהבנים. מתי? מה שאני זוכרת עצמי. היינו ממש בפעוטון, הילדים לפנות בוקר סביבים עגלות של בובות להרביץ לי. זה לא כאב לי. זה היה טקס קבוע בבוקר. כל בוקר? כל בוקר. כשאת ילדים. פחות או יותר בת כמה? שנתיים, שלוש. תפסלי לי תמונה אחת כזאת שאת זוכרת. אני מתעוררת וכל הילדים מסביבים עגלות כדי להרביץ לי. ואז כשאני מתעורר, הם חיכו שאני אתעורר. זה כן, הם לא הראו אותי. ברגע שהתעוררתי זה היה עוד שמתחילים להרביץ לי. לא כואב.
אבל מכות כאלה שמסבירות לך, את לא משלנו. מה זאת אומרת הגלות? למה הכוונה? הגלות של תינוקות, של, סליחה, של בובות. ואיך הרביצו לך עם... איתו בי עם העגלה. היה להם נשק עם העגלה. ואני זוכרת אחר כך לאורך כל הילדות שהיו לינצ'ים בקבוצה, היו לינצ'ים כאלה, היו מכות שהיו לוקחים ילד אחד וכולם מכים אותו. אז הייתי אני ועוד מישהו, אולי עוד שניים. וכשראיתי שכולם הולכים על עוד מישהו, תמיד היא אומרת להם, זה אמא שלי. זה לא יפה שכולם על אחד, שכולם מרביצים לאחד. ואני ידעתי שאני לא אגמור את המשפט וכולם יהיו עליי איתו. זה לא משנה. זה לא חשוב. אני לא עמוד בצד כשמרביצים לילד אחר. אם זה יעלה לי בזה שמרביצים לי, זה לא, כבר לא מעניין. לא נבלתי, הרביצו לי בסדר. היה לי כוח להכי, הייתי חזקה, הגננת עצבנה על חי, יאללה, קחתי את הספר, אני קוראת לילדים. לא, הייתי מסם ליד ביטחון. וכשזה קרה, הייתה איזה גננת, איזה מטפלת. כן, גננת שפתאום כעסה עלינו, הצבענו אותה, לא יודע, תצפנו אותה. לא, כשהרביצו לך. לא, היו שעות שלא היה אף אחד, השומרת לילה כבר הלכה, זה היה לפנות בוקר, המטפלת עוד לא הגיעה. ובלילה, שלא היה אף אחד, אז זה היו שעות הלינצ'ים. מה זאת אומרת בלילה? כשאת שוכבת לישון. אבל זה היה שכבר הייתי ילדה יותר גדולה. לפנות בוקר זה היה ממש מתחילת החיים שלי. אבל בלילה, שהיינו הולכים לישון, שעה, שעתיים עד שהיינו נרדמים, או במקרים שהיינו במשך היום ולא היה אלינו פיקוח, זה היה זמנים בלי פיקוח. והיו זמנים בלי פיקוח בבית ילדים. כשאת אומרת יותר גדולה, הכוונה אז באיזה גיל? כיתה ב', ג', ד', כמעט כל הזמן פחדתי ממכות שירביצו לי. לא דווקא מהלינצ'ים, כי בלינצ'ים זה היה טקס, אז זה לא היה בהתפרצות. הייתי רגילה תמיד שאני עוברת, שזה בן עובר עלי ומרביץ לי. הייתי רגילה לזה. וזה היה מפריע לי. כאילו שאני לא יכולה... אם זה עכשיו הזמן שמרביצים, בסדר. אבל אם אני סתם הולכת ומרביצים לי, אז זה היה לי קשה. זה הפריע לי. וכשהפריע לך, מה עשית, מה הרגשת? כעס. אני מתעצבנת. ומה, לאן מפנה את הכעס? כלום, לא הייתי מרביצה. לא הייתי מחזירה. לא הייתי ילדה שמרביצה. והרצנו את הבנות שהיו מחזירות לבנים, אני לא. לא החזרתי להם. אף פעם? פעם אחת נורא התרגזתי, בתיכון זה היה. אנחנו עוד נגיע לתיכון. אני איתך רגע אחד בילדות. לא הייתי מחזירה. סיפרת למישהו? למטפלת, לגננת? לא. ופעם אחת סיפרתי להורים וראיתי שהם מתעלמים. ספרי על השיחה הזאת. אתם יודעים שילדים מרביצים לי בבית ילדים? הם לא התייחסו. בכלל לא. כאילו, את רכוש הציבור, מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו בחוץ. ההורים ויתרו על מעמדם, ויתרו על איזה. אבל בעיניי זה היה פשוט, אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר, כי הציבור, רכוש ציבור, איך הציבור מתייחס לרכוש ציבור. יאללה, זה לא שלי. אבל ההורים שלי גם אמרו לי, את לא שלנו. איך? בזה שהם לא התייחסו, בזה שהם אמרו ויתרנו. הם אמרו ויתרנו? הם, לא במילים. בהתייחסות, בהתנהגות, זה לא אחריות שלנו. הם השיבו במילה? לא. שקט בחדר. שקט. זה לא עניין שלנו. זה לא נועד לנו. וכשאת שומעת את השתיקה הזאת, מה את מרגישה? חסרת משמעות, חסרת קיום. לא קיימת. אין לי שום יכולת להשפיע. אין לי שום יכולת לעורר אכפתיות אצל אחרים. מין מדבר, חוויה של מדבר. אני צועקת, אף אחד לא שומע אותי. זהו. יש לי אהבה, יש לי נחמה, אבל אין התייחסות. אין לי משמעות. את יודעת, כרגיל בסיום של כל סיפור, של כל פרק, יש משפט תובנה שלך. משהו שהוא עולה בך. לשם הסיפור שנולד בכל פרק, מהי התובנה של היום? תובנה שלי שאדם שכל כך מתמסר להוציא לאור את האפלה שבנפש שלנו, מעורר בהמון אהבה ותודה. זו התובנה שלי. הוצאה לאור, לא להיות מטופל, לא! אל תהיה מטופל.
הייתי אדם חשוב, משמעותי, גיבור של הכאב שלך, אדם שיודע לעשות בגבורה כאבי תופת, ועדיין לחיות את החיים מתוך איזו השתלבות וצניעות וכבוד, וזה נותנת לי ההוצאה לאור, שמקשיבים לי עם אמון במעמד הגבוה שלי, ולא שמים לי תווית של זקוקה לטיפול. זה התובנה שכבר אמרתי את זה, אבל היום אני משנה עוד משהו, כי אני מבינה שמאוד חשוב להגיד לי להגיד את זה. יש לי הוקרת תודה ואהבה גדולה. וזה בהחלט מרפא אותי, תוך כדי שאני מדברת אני מתרפא. ואני רוצה להמליץ על זה. גם שאתה צריך פסיכולוג, לך תוציא לאור. אתה מוציא את הסיפור שלך, אתה הסופר, אתה הגיבור של החיים שלך. כשאתה הולך לפסיכולוג, אתה שם לך גיבורים עליך. וזה מקטין. אני מצטערת אם אני קצת מאיימת על פרנסה. את דיברת מעל בוודאות. יש לי ניסיון בכל התחומים. והתובנה שלי שבאמת להוציא לאור את עצמנו בכל דרך, בכל שיחה, בכל מצב, תמיד להוציא לאור. לא להתבייש ולא לפחד, כי כולנו חיים באותו עולם, באותה מציאות. וריאציה כזו וריאציה אחרת. זה עולם שהחזון שלו קיים עוד אלפי שנים, והוא חי באיזשהו דילי מעצמו ומהחזון שלו של אלפי שנים. אילה שתיל, עם המילים החמות האלה, תודה רבה לך. תודה לך.